שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי נמצא אתכם בסרטון יומי נוסף, אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ, בכל מיני דרכים שונות אפשר. היום אנחנו נדבר על שאלה שאני מקבל המון המון, ומדברים עליה המון, בעיקר במה שקרה בחודש אפריל בשנגחאי, בסין. האם טסלה מסכנת את עצמה בזה שהיא... יש לה מפעל אופרטיבי מאוד גדול בסין ומתכננת להתרחב בסין. עכשיו בואו נדבר קודם כל על העובדות. 50% מהייצור והמסירות של רכיבי טסלה בעולם באים מסין. 60% מהרווחים של טסלה בגלל העלויות הנמוכות והכוח העבודה היותר זול והשינוע וכל זה. 60% מהרווחים של טסלה בכל רבעון באים מהמפעל בסין. מפעל בסין מייצר בערך חצי מיליון רכבים. אז שנה שעברה, טסלה ייצרה כמעט מיליון, ייצרה ומסרה כמעט מיליון רכבים, חצי מהם הגיעו רק מסין. עכשיו, טסלה מייצרת בינתיים בכמויות גדולות בשתי מקומות, בקליפורניה, מפעל האורגינלי, ובסין. היא פתחה מפעל בברלין, כמו שאתם יודעים, והיא פתחה מפעל בטקסס, מפעל עצום, עצום עצום בטקסס. אבל כדי שהמפעלים האלה יגיעו לייצור משמעותי, זה לוקח בערך שנה, אולי חצי שנה, אבל דרך, בדרך כלל זה לוקח שנה, כדי, עד שהם נכנסים לייצור מלא, מה שנקרא לשפונג. אוקיי, אז עכשיו, מה קרה? אנחנו יודעים, כמובן, זה לא חדשות לאף אחד, שסין, שסין זה משטר קומוניסטי, עם כל מה שמשתמע בכך, ו... בחודש, אפ... בחודש אפריל המפעל, בטסלה, המפעל של טסלה בסין היה סגור שלושה שבועות. עכשיו כל אזור שנחאי היה סגור בגלל מקרים בודדים של, של קורונה. וזה מה שסין עושה, מה שנקרא Zero infection. אוקיי? אין הדבקות, זירו הדבקות, אפס הדבקות, וכמובן שזה סטופד. עכשיו, לא להיכנס יותר מדי לגיאופוליטיקה, אבל סין מתעקשת לא להשתמש בחיסונים מהמערב, אירופה או ארה״ב, בחיסון של השנה, שכנראה הוא לא כל כך אפקטיבי למנוע מחלה קשה ומוות, אוקיי? Okay? anyway, גם בשנחאי וגם במקומות אחרים, ברגע שיש התפרצות, נדמה לי שיש עכשיו התפרצות בפקין, uh, uh, חמישים, חמישים וחמישה מקרים, מיד הריאקציה, מיד לסגור הרמטי ולחטא וכל זה. אז, אז זה העניין, אז עכשיו זה מאוד מאוד מה שנקרא uncertainty. אז טסלה חזרה לפתוח את המפעל בסין, והצוות של טסלה בסין הוא עצום, והוא מצוין. בבסיס של, של הייצור בסין, היה ייצור של כמעט שבעת אלפים כלי רכב בשבוע, אוקיי? אם לא יותר. וזה זה, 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 זה עצום. אז... האם טסלה לוקחת סיכון? עכשיו, קודם כל יש לנו את העניין הזה של, של הקובץ, של הקורונה, שזה לא הולך לשום מקום. ואם סין תמשיך להתעקש ב, ב, במדיניות ההזויה הזאת של סגירה הרמטית, ו, ופשוט לחסל את הכלכלה לשבועות, אם לא חודשים, אז, אז המניה של טסלה, כמו שראיתם, צנחה בשבועות האחרונים, היא עלתה קצת ב, בש, בסוף שבוע שעבר. אז, אז, הנה, you know, יש, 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 יש הרבה מה שנקרא וולטיליטי, אוקיי? תנודות חדות. אז האם טסלה שעכשיו מחפשת מקומות לפתוח עוד מפעלים, כי אם היא רוצה להגיע ל-20 מיליון כלי רכב טסלה ב-2020, מה שיש לה עכשיו לא מספיק. אז האם כדאי לה להסתכן ולבנות עוד מפעל בסין, או להרחיב את המפעל הגדול במה שיש יכולה לנסות להרחיב את המפעל בברלין, יש לה עדיין שטח אדמה גדול, אבל כמו שראינו, הבירוקרטיה, הבירוקרטיה הגרמנית היא לא מי יודע מה. אני רק רוצה להגיד שהמפעל בטקסס, שהוא אחד הגדולים בעולם, הוא רק על... רבע, אולי 20 אחוז מהשטח שטסלה קנתה באותו אזור. כלומר, היא יכולה להקים עוד שלושה מפעלים בגודל הזה שם, אבל כמו שאמרנו, זה לוקח הרבה זמן, והעניין הוא לשים מפעלים בכל יבשת כדי למנוע מעלויות שינוע הגדולות, אוקיי? Okay? אז היה, היה דיבור שזה יהיה אולי בהודו, היה, זה נמצא על מה שנקרא על הולד, בהמתנה, מפני שהודו מתעקשת שהכל יהיה יוצר שם והמכסים להביא, לייבות כלי רכב מחוץ להודו זה יותר מ-100%. אז טסלה רוצה להתחיל למסור בהודו, אבל בשביל זה היא צריכה להביא מכוניות מסין. זה יהיה, יהיה, יהיה לזה מכס של 100 אחוז, אז כמובן שזה לא מתקבל על הדאט, אז זה בינתיים מנהות. באינדונזיה דיברו, זה לא בדיוק בדיוק מקום, למרות שלאינדונזיה יש הרבה, הרבה מאוד uh, מחצבים. אז לאן טסלה הולכת? דרום אמריקה? בסדר, זה יספק את השוק הצפון, של צפון אמריקה, ששם כבר יש שני מפעלים בארצות הברית. אז, אז זה ברור שזה זה הולך להיות... זה... לדעתי, היא בסוף כן... תלך על סין, להתרחב בסין, להגיע למיליון וחצי, שתי, מ... שתי מיליון מכוניות בסין, אבל זה ריסק, זה ריסק רציני. תארו לעצמכם שביום אחד ממשלה קומוניסטית, כמו שראינו מה שקורה ברוסיה, תסמוך על הגז והדלק שלהם, זה מה שאתה תקבל. שמחליטה באבחה אחת, אוקיי, okay, that's it, אתה לא... יונת וולקאמי. עכשיו, בואו נהיה פיירים שלסין יש אינטרס עצום שטסלה תהיה איתם. טסלה היא חברה יחידה שקיבלה רישיון להפעיל את המפעל שלה לא בבעלות משותפת עם חברה סינית, או עברה ממשלתית סינית כמו שכל חברה אחרת. אז מה, אז מפני שיש לסין רצון לעבור לכלי רכב חשמליים באופן מוחלט. בעשור הקרוב, לכן החברות הסיניות מקבלות הרבה תרמיצים, וגם כמובן טסלה עם כל החדשנות שלה, ודרך אגב, הסינים מאוד אוהבים אה, מותגים, הם מאוד אוהבים מותגים. אבל כל הנושא של הקוביד וכל הנושא של המשטר הקומוניסטי, ואי אפשר לדעת מה לצפות, אז נראה. איפה טסלה תקים את המפעל החדש? קשה לדעת. נחכה ונראה, נמשיך לעדכן אתכם, תודה שספיתם, ניפגש מחר.